ההגדרה שמצאתי בגוגל לשחקן משנה היא שחקן המגלם דמות שהעלילה העיקרית אינה מתמקדת בו, אלא בכוכב הראשי. אבל בכל זאת דמות ממש חשובה, כי בלעדיה לא היו לנו משפטים כמו הוא הגיע, להכניס אותו? וגם, הלו. מה? אני לא מאמין. טוב, אני בדרך. והמועמדים לפרס שחקן המשנה הטוב ביותר בסדרת דרמה הם אורי בלופרב, ריקוד האש, אמרי ביטון, העיר הטובה, איצי כהן, פאודה, לייב לב לוין, שעת אפס, עמוס תמם, מנאייק. והזוכה הוא עמוס תמם, מנאייק! עניין המשטרה במשרד הבריאות והיחידה לקנאביס רפואי. אני מבקש איזה חוות דעת על עסקת רכישה של מניות רוב בחברה בשם קנאבה. מה זה קשור עכשיו? פשוט תדאג שהבקשה תאושר. קנאבה זה החברה ששאול מנהל, לא, מה לך אבל? עשה לי טובה, תדאג שזה יאושר. מאוד, מאוד חשוב לחברים שלנו. הם גם ככה בלחץ ממך. זה... טוב, האמת שאני מופתע, תודה רבה, ממש ממש תודה רבה. אני אגיד, אני רוצה להגיד כמה תודות. קודם כל לכאן 11 שהם לא מפסיקים לעשות באמת תוכן ישראלי איכותי, מקורי, ושלא יעצרו אותנו ושנמשיך. רואי עידן, אנחנו תכף מתחילים צילומים לעונה השלישית, ותודה על הדמות הזאת באמת, שהבהירה לי כמה אני לא רק מה שאני חושב שאני. אלון, תודה על הבמאי האדיר, ואתי, ולפרטנרים שלי, לירז, ושלום, ודורון, שאתה כאילו פה עכשיו במשהו אחר, אבל... ל-ADD, ליוני, לגלי, לירון, להדס, ולרמה בורשטיין. אני אוהב אותך, רמה. מרים, גם אותך. תודה רבה.